פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת נשוא. ובפרשת נשוא יש לנו את פרשת נזיר ופרשת סוטה, ששם התורה מציינת בפרשת סוטה, ישיש כי תסתה אשתו ומעליו ומעל. ורבותיי, כולם מכירים את כל העניין של סוטה. מה זה סוטה? שהבעל שלה ראה אותה שהיא נסתרת עם איזה איש בתוך איזה בית. הוא לא יודע מה נעשה שם. והוא קינה לה. מה זה נקרא קינה לה? אומר לה, גברת, אני לא מסכים לך שתיכנסי עם האיש הזה ותסתרי איתו בתוך בית. ועוד הפעם היא נסתרה, ויש עדים. המצב הזה גורם לאישה הזאת שצריכה ללכת לבית המקדש, לכהן, כדי להשקוט אותה מי סוטה. ככה הם נקראים מי סוטה, מים המערערים, שלמעשה לוקחים מים קדושים מבית המקדש, שמים לפנים אפר מקרקע המשכן, והכהן מוחק שם בפנים את שם השם, את כל מגילת סוטה, כתוב, הוא מוחק את זה ונותן לה לשתות. והיה, אם האישה הזאת באמת חס ושלום עשתה מה שעשתה, ובא חמיים המערערים למרים לצבות בטן ולנפיל ירך, ואמרה האישה אמן אמן. ואז וצוותה בטנה ונפלה ירחה, היא מתפוצצת. אבל אם לא, אומרת התורה הקדושה, אם באמת היא טהורה וניקתה ונזרעה זרע, אדרבה, ניקתה ונזרעה זרע. הגמרא אומרת, אם היא הייתה לולדת בצער יולדת ברווח, הייתה לולדת שחורים יולדת לבנים, וכן על זה, אם היא הייתה עקרה, נפקדת. עד כדי כך. עד כדי כך שהגמרא במסכת ברכות אומרת שחנה, אמא של שמואל הנביא, אמרה לקדוש ברוך הוא, ותתפלל חנה ותאמר. שם כתוב שחנה אומרת לקדוש ברוך הוא, אם שמוע תשמע, אם ראות תראה בעון ימתך. שמה, מה זה ראות תראה? אם תראה, מה זה ראות תראה? אומרת הגמרא, אמרה לה, חנה לקדוש ברוך הוא, תראה, זה הגיע לי עד פה. אני עכשיו עושה לך אולטימטום. תשמעי, תשמעו. אם ראו, טוב. ואם לא, תראה. מה זה אומר? לא תראה. אם ראו, אם אתה תשים לב לתפילה שלי ותיתן לי ילד, אין בעיה. ואם לא, תראה, אני אכריח אותך לתת לי בן. איך תכריחי אותי? מה, תכריחי אותי לבית משפט? מה, תקח אותו לבגץ? הקדוש ברוך הוא, מה תעשה? אומרת הגמרא, אתה יודע מה אני אעשה? אני אלך ואני אסתר. בעלי יקנה לי, פעם פעמיי, בית המקדש, אני שתי מים מרים, כי אני טהורה, אני יודעת שלא עשיתי כלום, ואז וניקתה ונזרע זרע, אתה תחייב לתת לי, ככתוב בתורה, שאם אישה לא הייתה יולדת, אני ילד, ואתה תחייב לתת לי. אז כדאי לך להביא לי את זה חלק, בלי כל מיני סיפורים. כך אומרת לו חנה לקדוש ברוך הוא. אתם שומעים איך הצדיקים יודעים לרצות את הקדוש ברוך הוא, באיזה מלל. זה פשוט מטורף. אבל זו חנה, חנה הנביאה, האישה גדולה, אי אפשר לתאר בכלל. בן שלה זה שמואל הנביא, שבוע שעבר היה הפטירה שלו, משה ואהרון בכהניו, אני חושב שזה היה ביום ראשון, לא? משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון, ענק שבענקים, גדול שבגדולים, ילד בן שלוש ברור עולם מדבר איתו. אתם שומעים מה שזה? שם מדבר איתו בבית המקדש. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, ש מדובר פה במעשה נורא והיום, של הפרת אמונים, של בגידה, הפרת אמונים, תקראו לזה במילים הכי נוראות שיכולות להיות, רבותיי, וכל מילה היא לא תהיה קטנה. כל מילה היא תקבל משמעות, כי מה זה? קראתנו ברית, חתנו, והרסתיך לי לעולם,